חבר'ה, אתה נהנה לעבוד פה? מאוד. כל המגמה עברה מהפך מאוד דרמטי. קלטנו כמה מרצים שהם באים לפה ממש מהחברת הייטק להרצות. אנחנו מנצלים גם קשרים עם התעשייה בשביל לעשות את המיטב על מנת שהסטודנטים שלנו יקלטו בתעשייה. זהו, אפשר להתחיל. אתה רואה שיש לך פה איזה צרה קטנה. כן, אני כותב פה קוד ששולח HTTP request. הכי טוב לעשות איתך טק, מרפק ו... זה תואר הייטק, הנדסת אתרים, הנדסת תקשורת במשתמש לשרת, כל זה אנחנו לומדים עליו בהנדסאי תוכנה. אתה אוהב את זה? כן. מה הדבר שאתה הכי אוהב במכללה? אני... חוץ מחביב. חביב. האווירה, האופטימיות הזאת שממש נמצאת של כולם. יש פה תחושה מדהימה. כשאתה נכנס, אתה מרגיש בבית.